התפתחות המשנה והתלמוד במשנת החזון איש. בעצם מכתב שהחזון איש כותב לרב אלחנן וסרמן, שאני חושב שיש בו יסודות מאוד חשובים בנושא הזה של משנה ותלמוד, ובכלל השתלשלות התורה שבעל פה. וזה גם צוהר סתם להיכנס פעם לצורת החשיבה של החזון איש, שהיא מאוד מאוד מקורית, ויש לה לפעמים מבט על כזה, שהוא לא אופייני בדרך כלל לפוסקים. אז נראה, אז כל הנושא בעצם מתחיל מהרמב"ם, הרמב"ם הלכות ממרים, זה המקור מספר 1, פרק ב', אומר ככה: בית דין גדול שדרשו באחת מן המידות, כפי מה שנראה ביניהם שהדין כך, ודנו דין. כידוע ששיטת הרמב"ם, לא יודע אם יש חולקים עליו, אבל ודאי הרמב"ם הולך עם זה הרבה פעמים בכמה מקומות, שלבית דין הגדול, שבכל דור ודור יש סמכות לחדש דינים חדשים, דינים דאורייתא, לדרוש דרשות ולחדש הלכות שלא היו קודם. מעניין שהלשון של הרמב"ם בהקדמה למשנה תורה זה שדרשו באחת מן הדרשות והסכימו בית דין הגדול. כלומר לא חייב להיות שבית דין גדול דורש, אבל זה נמצא בסמכותו והוא זה שקובע את הדרשות האלה. דאורייתא, כן. להתיר או לאסור. ועמד אחריהם בית דין אחר, ונראה לו טעם אחר לסתור אותו. בית דין אחר, דור אחר כך, נראה שהם סוברים שהדרשה לא נכונה, הדין לא נכון. הרי זה סותר ודן כפי מה שנראה בעיניו. שנאמר אל השופט אשר יהיה בימים ההם, אינך חייב ללכת אל אחר בית דין שבדורך. חד וחלק אומר הרמב"ם, אין עניין של קדימות, אין עניין של תקדים, להפך, הסמכות נתונה דווקא לבית דין המאוחר, לבית דין שבימיך. ממשיך הרמב"ם בהלכה ב' ואומר, בית דין שגזרו גזרה או תקנו תקנה והנהיגו מנהג, הוא פשט הדבר בכל ישראל ועמד אחריהם בית דין אחר, הוא ביקש לבטל דברי הראשונים ולעקור אותה התקנה ואותה הגזרה ואותו המנהג, אינו יכול עד שיהיה גדול מן הראשונים בחוכמה ובמניין. כלומר, בעצם הרמב"ם עושה פה פשרה, נגיד ככה, בין שתי ברייתות, או משנה, בשני מקורות שיש לנו במשנה ובברייתא. יש משנה ידועה במסכת עדויות, אין בית דין יכול לבטל דברי בית דין חברו, אלא אם כן היה גדול ממנו בחוכמה ובמניין. לעומת זאת, יש לנו ברייתא במסכת ראש השנה, שדורשת את הפסוק, וקמת ועלית לשופט אשר יהיה בימים ההם, אין לך אל השופט שבימיך. איך אנחנו מסדרים את שני הדברים האלה? אין לך אל השופט שבימיך, פירושו שהשופט שבימיך הוא בעל הסמכות כנגד שופטים שהיו לפני כן, ככה הרמב"ם מפרש. אז הרמב"ם אומר, ההבדל הוא אם מדובר בדינים דאורייתא או בדינים דרבנן. בדינים דאורייתא הסמכות נתונה לבית דין המאוחר, לבית דין שבימיך. לעומת זאת, בדינים דרבנן זה נתון לבית דין הראשון. הבית דין הראשון שקבע את התקנה וגזר את הגזרה. דרך אגב, אצל הרמב"ם בכל מקום אין מושג שנקרא דינים דרבנן, אין כותרת כזאת נקרא דינים דרבנן. אצל הרמב"ם זה תמיד הולך בשלישייה, גזרות, תקנות ומנהגות. כן, גזרות, למשל, זאת אומרת, נגיד גזרה שאסור לצאת, שאסור לקרוא לאור הנר, גזרה. תקנה, בדרך כלל תקנה בדיני ממונות. מנהג, זה שאלה גדולה מאוד, מה הכוונה מנהג? לא ברוש להנהיג, זה לא מנהג שהעם נוהג, כן? זה מנהג שבית דין קובע, שהרבנן קובעים, מחייבים, מנהיגים מנהג והמנהג הזה מחייב. אז לא ברור מה הכוונה מנהג, אבל בכל אופן הרמב"ם זה תמיד מחולק לשלושה. אז הרמב"ם אומר בדברים דרבנן, הסמכות היא לבית דין הראשון. מה ההסבר? אני מבין את האינטואיציה, זה הרבה יותר תלוי בזמן. אם יש לך את הכל, זה הרבה יותר תלוי בזמן בתקופה, והרבה יותר מסתבר שבית דין אחר יבוא ויבטל, יוכל לבטל. כן, הרמב"ם אפילו מקצין את זה ואומר, ואפילו בטל הטעם שבגללו גזרו הראשונים או תקנו. אין האחרונים יכולים לבטל עד שישובו גדולים מהם. אבל יש בזה איזה גאון מסוים. שמה? שפה זה פרשנים בדאורייתא, זה לא משהו מחודש, זה לא דין חדש. זה פרשנות, אז פרשנות, כל דור ודור יש לו מה שנקרא מבט
יכולת לפרש את הדבר המקורי שקיים באותו מצב שלא השתנה. הפרשנות היא משתנה. למה הפרשנות? המידה שחז"ל דורשים בה, לא, יש פסוק, באים ועל ידי המידה דורשים בו מה. יש דין. החידוש דין הוא תוצאה, בסוף זה עבודה פרשנית. מה שאין כן בדרבון, בגזירה, אז באים ואומרים, יש פה איזה משהו מחודש שמחדשים אותו. כן, נקרא לזה ככה, אני חושב, הייתי משתמש במילים שלך, פשוט נגיד זה במילים טיפה אחרות. במקרה של דאורייתא, אז בין הבית דין הראשון לבית דין האחרון קיים ויכוח. יש ביניהם ויכוח איך נכון לפרש את הפסוק. הבית דין האחרון חושב שהבית דין הקודם לא פירש נכון. לא כך צריך לפרש את הפסוק, לא כך צריך לדרוש. אז כשיש ויכוח, אז למה שהקודם יהיה צודק, למה שהקודם יהיה עדיף עליי? הפוך אומר הרמב"ם, כשיש ויכוח, אז בית דין שבימיך, למה בית דין שבימיך? אפשר לומר את זה מאוד פשוט. אנחנו יודעים שיש מושג שנקרא מרא דאתרא, כן? באתרי דמר, נכון? הגמרא אומרת, במקומו של רבי אליעזר היו בוקעים עצים למילה בשבת. במקומו של רבי יוסי הגלילי היו אוכלים בשר עוף וחלב. כן, יש מושג סמכות של מרא דאתרא. אומר הרמב"ם, כמו שיש מרא דאתרא על הרוחב, כלומר, בכל מקום יש את הסמכות של המורה הוראה של אותו מקום, אותו דבר גם לאורך, כלומר לאורך ההיסטוריה. כל זמן, מי שממונה על אותו זמן, הוא זה שיש לו את הסמכות לקבוע. ואין לי עניין שתקדים, פתאום שבגלל שאתה קדמת לי, אז יהיה לך הסמכות עליי. לעומת זאת, בדברים דרבנן, אז אין ויכוח, אין מה להתווכח. כי רבנן קובעים את זה, גם אם כן, כמו שאמר הרמב"ם, גם אם בטל הטעם, כלומר, גם אם אתה חושב שהם לא עשו נכון, כן, שהשיקולים שלהם היו נכונים, שלא צריכים, זה לא משנה. בסופו של דבר, יש פה סמכות פורמלית שגוזרת גזירה, הגזירה לא תלויה בזה שאם הם צודקים או לא צודקים, אלא פשוט בזה שהם החליטו, ויש להם את הסמכות לגזור את הגזירה. הגזירה חלה, מה אתה יכול להתווכח? אין לך מה להתווכח. הדבר היחיד שיש לך, זה אם יש לך סמכות יותר גדולה. זהו. בחוכמה בבניין זה אפשר, אז הסמכות שלי יותר גדולה. אני כביכול מקבל איזושהי סמכות מעליהם, שהיא, אגב, היא לא קשורה באמת נקרא את זה בשפה של הרב מיכאל אברהם, יש סמכות פורמלית וסמכות מהותית. זאת אומרת, סמכות פורמלית הכוונה סמכות שאין לה קשר לזה שאני יותר טוב ממך, שאני יודע יותר טוב ממך, שאני יותר חכם ממך, אלא סמכות פורמלית זה אני מרא דאתרא לצורך העניין. וסמכות מהותית זה אני יותר חכם, אני מבין יותר טוב, כן? אני הולך לרופא גדול לא בגלל שהוא יש לו סמכות, אלא בגלל שאני חושב שבגלל שהוא רופא יותר גדול, אז הוא יבחן את המחלה יותר, כן, יותר נכון. סמכות היא לא תלויה לפני במהות? יפה, אז הנה, פה יש לנו דוגמה, למשל, כשהרמב"ם אומר, אם אתה גדול בחוכמה או במניין, אז מניין זה יותר קשור לפורמליות, חוכמה אומר, נכון, אם אני יותר חכם, אז ראוי שאני אקבל את הסמכות יותר ממך, וזה מקנה לי היום סמכות פורמלית. זה לא, אני לא, בסוף אני צריך את הסמכות הפורמלית, אתה צודק שהקריטריון כדי לקבל סמכות פורמלית יותר גדולה, היא תלויה גם במניין, שזה נטו משהו ביורוקרטי שקשור לשאלה כמה קיבלו אותי, כמה הסמיכו אותי, וחוכמה זה באמת כמה... מה? איך מודדים? לא רק שאיך מודדים, אני אגיד לכם, אם כבר שאלת את זה, יש פה כסף משנה. לא נמצא במקורות, יש פה כסף משנה, זה מאוד מעניין. הרייבד, לא הבאתי את זה כי זה לא קשור לשיעור, אם כבר שאלת אז אני אגיד כי זה באמת מאוד מעניין. הרייבד על המקום שואל על הרמב"ם שיש לו קושייה. כתוב שהיה תקנה, לגבי מעשר שני, היה תקנה מסוימת שלא יפדו מעשר שני במעות בירושלים, היה כתוב שהסיבה היא שכדי לאתר שוקי ירושלים בפירות. וכשחרב בית המקדש, אמר, כבר לא אוכלים מעשר שני בירושלים, אז אמר רבי יוחנן בן זכאי, כבר אין עניין לאתר שוקי ירושלים בפירות, אז מותר, ביטל את אותה גזירה שעשו, שכבר אין עניין לאתר שוקי ירושלים בפירות. אז הוא אומר, הרי רבי יוחנן בן זכאי לא היה גדול בחוכמה ובמניין מאלה שתיקנו את התקנה הזאת קודם, סימן שלא צריך. איך אומר הרייבד? תקשיבו טוב מה הכסף משנה אומר. הכסף אומר, מי אמר לך? מי אמר לך שרבי יוחנן בן זכאי לא היה יותר גדול מכל שהיו לפניו? אולי כן, הוא היה יותר גדול. אלא מה הוא אומר? תקשיבו טוב. אלא מה הוא אומר? אני יודע מאיפה אתה יודע את זה. יש גמרא ידוע, מסכת סוכה, 80 תלמידים היו להלל הזקן, גדול שבהם יונתן בן עוזיאל, קטן שבכולם רבי יוחנן בן זכאי. אז כתוב בפורש שהיה קטן בכולם, הרייבד צודק. אומר כסף משנה, לא, כוונה קטן בשאר החוכמות. בכל מיני חוכמות, במדע, בהיסטוריה, אני לא יודע מה, בכל מיני דברים כאלה, רבי יוחנן היה הכי קטן.
אבל בתורה הוא היה הכי גדול. למה אומרים את העוף שהיה סרח? בכלל, כאילו, אתה מבין שהכסף משנה, כל העיסוק של הגמרא בסוכה, הוא סביב השאלה מי היה יותר טוב במדעים, או בכל מיני חוכמות בפילוסופיה. אבל בתורה אין לזה התייחסות, הפוך, בתורה הרבה חוכמה זכה היה יותר גדול מכולם. כך אומר הכסף משנה, זה סתם, זה באמת מראה באמת את הקושי במדידה מי יותר גדול. סביר להניח שבמקרים קיצוניים אנחנו יודעים, זאת אומרת, אין לנו ויכוח. יש מקרים גבוליים, אבל במקרים קיצוניים אני חושב שלא צריך להגיד שמות, אתה יודע טוב מאוד מי יותר גדול ממי, בחוכמה. אבל בכל אופן, זה שיטת הרמב"ם. למה? יפה, אז אני ציפיתי לשאלה הזאת. בית דין גדול במניין לא הכוונה היא שיש יותר מספר, כי הבית דין הגדול הוא תמיד 71. אז הרמב"ם שואל, מה הכוונה? תראה את הרמב"ם אומר, הרמב"ם בשורה האחרונה, וכיצד יהיו גדולים מהם במניין, הואיל וכל בית דין הוא בית דין של 71 הוא, זה מניין חכמי הדור שהסכימו בדבר וקיבלו אותו ולא חלקו בו. זאת אומרת, זה לא שהבית דין שקובע הוא יותר אנשים, אלא יותר אנשים הסכימו איתם. אז טוב, אתה עדיין יכול להגיד שאם יותר אנשים הסכימו, סימן שזה יותר צודק. שומע? כן, מחוץ לבית דין, כמובן. מה? אני גם לא מתלהב ממספר, אני חושב שזה פורמלי, אבל הוא אומר שכן, יש חינוך כזה, יש חינוך שהחינוך אומר, אחרי רבים להטות, אז הוא אומר שכנראה בדרך כלל האמת נמצא אצל הרוב. אני חושב שסטטיסטית אני לא יודע אם זה נכון, אבל בסדר, לא משנה. מה? כן. אני באמת מה קוראים 200 רבנים? איזה 200 רבנים? אני לא יודע, הרי היה ספקו רק 5 אנשים. לא יודע מה, טוב, בסדר, כי קיבלו אותו כאילו 200, בסדר. טוב, בכל אופן, זה שיטת הרמב"ם. הכסף משנה שואל על הרמב"ם, שואל את השאלה של הרמב"ם, שואל שאלה. הוא שואל, זה כתוב פה המקור, ואומר וקשה, דמאחר בביאור משפטי התורה קיימלן דבית דין יכול לבטא דברי בית דין חברו. אם כן, אמר לפליגה, אמורו יתה נועה. דבר בכל דוכתי מקשיני לאמורה ממתניתין או מברייתא, וצריך לומר, ענה דמרי כי הייתנה, ואם לא יאמר כן קשיא לי, כפי דברי רבינו, הרשות נתונה להם בחוק על דברי התנאים. אומר, למה תמיד בגמרא אנחנו מוצאים שאם יש משנה או מקור תנאי אחר, משנה או ברייתא שסותר לדברי אמורה, אז המורה זה או שהוא ימצא מקור תנאי אחר שתומך במה שהוא אומר, או שהוא צריך לחזור בו. אין אפשרות לחלוק על תנאים. הוא אומר, למה? הרי בית דין יכול לבטא דברי בית דין חברו, אין עניין של קדימות, אז מה משנה שהתנאים קדמו בזמן? זה לא סיבה. ואפשר לומר, אומר הכסף משנה, שמיום חתימת המשנה קיימו וקיבלו שדורות האחרונים לא יחלקו על הראשונים. החליטו, יש לך את ה... כדאי שיהיה לך את זה ביד. מה? שנייה, קודם כל אומר הכסף משנה, למה זה ככה? בגלל שקיבלו, החליטו שמהיום לא חולקים, מיום חתימת המשנה, מהיום זהו, לא חולקים יותר, דורות אחרונים לא חולקים על הראשונים. הדרבנון לא קשה כלום, הדרבנון לא קשה כלום, הדרבנון... כן, הדרבנון, כן, למה להניח שהם יהיו גדולים חוכמה בבניין? מי ששואלים מדות או לפי הגזרה? הוא מדבר על דאורייתא, הוא אומר מפורש, מאחר בביאור משפטי התורה, קיימלן, לבית דין יכול לבטא דברי בית דין חברו, שואל על הלכה א', הרי הכסף משנה נמצא בהלכה א', על החידוש של הרמב"ם בדיני דאורייתא. אז אתה שואל טוב, כאילו, יש פה כמה שאלות על הכסף משנה. חוקות הם בדרך כלל לא בדאורייתא. בדרך כלל כשאמרו... אז באמת, אז זה נכנע מי, כשזה לא דאורייתא, אז באמת מובן. אז לכן באמת המורה צריך... אבל מה תעשה בדאורייתא? בדאורייתא באמת המורה יכול לחלוק על תנא? רק בדרך כלל שלפעמים הם נלמדים משהו. לא סתם שנראה לו ללמוד מסורת אחרת. טוב, קודם כל, אני לא יודע, אתה מחדש שאם זה מחלוקת בסברה, זה שונה. לפי מה שהסברנו, אין הבדל בין ג' מידות לבין מחלוקת בסברה. גם הרמב"ם אומר, כפי מה שנראה בעיני, נראה לי שסברה וג' מידות בהקשר הזה, אני חושב שאין סיבה לחלק ביניהם. גם לא נראה ככה, וגם לא נראה ככה מלשון הרמב"ם.
וחוץ זה שמעת את זה בג' מידות, אז מה שאתה עושה בעצם דוחק אותנו מאוד לפינה. אז הכסף משנה אומרת, כלל גורף שעונה על הכל, מיום חתימת המשנה קימו וקיבלו שדורות האחרונים לא יכלו כל הראשונים. שנייה לפני שאני מתייחס לשאלה שלך, ממשיך הכסף משנה ואומר, וכן עשו גם חתימת הגמרא, על הדרך הוא כבר עונה על עוד קושייה. למה אנחנו לא חולקים על הגמרא? וכן עשו גם בחתימת הגמרא, שמיום שנחתמה לא ניתן רשות לשום אדם לחלוק עליה. אז יש משהו בקיבוק החכמים. עצמו של בדעות עצמי. זאת אומרת, אם בית דין הגדול אמר, אל תחלקו על העניין היום, זה לא יעזור. יש פה כולם לקנות את זה, אז זה כמה יגיע אחרי זה? מצוין, אתם מציפים את כל השאלות, מה? אז אמרתי שמנהג זה דווקא אם רבנן מתקנים, לא מנהג הכוונה שאנחנו נוהגים, ואז יהיה לזה רק דין דה רבנן. אני חושב שמה שאתה אומר, אני חושב זה הכיוון של החזון איש, אבל לאט לאט. אז יש פה שתי שאלות שנשאלו. שאלה אחת, השאלה שלך זה רבי חנון שואל, תכף נראה. השאלה שלך היא שאלה יותר פשוטה, אומר, מה זאת אומרת, קיבלתי על עצמי לא לחלוק? אני נמצא עכשיו בסיטואציה כזאת, לצורך העניין, אני רב הונא. אני נתקל במשנה. משנה אומרת הלכה, ולא נראה לי שזה נכון. לא נראה לי. משנה אומרת רבי שמעון אומר דבר שאינו מתכוון מותר. טוב, שמה זה מחלוקת, אני באמת יכול לפסוק הלכה כמו מישהו אחר, אבל יש משנה אומרת שעקירה בלי הנחה אין עליה חיוב חטאת. לי לא נראה. לא נראה לי שהדבר הזה, שניים שעשו הפטורים לא נראה לי. אז מה אומר? לא, אני לא יכול. כי קיבלתי על עצמי. מה זה קיבלתי על עצמי? אז מה זה עכשיו קיבלת על עצמך? עכשיו אתה תחלל שבת בגלל שקיבלת על עצמך? נדר. כן, זה נדר. מי זה נדר? אז חילול שבת יותר גובר על נדר. זה נדר, מה הכוונה? מה זאת אומרת? זאת שאלה אחת. שאלה שנייה, מה שאתה שואל, למה אני לא אחלוק? כי כאילו, מי קיבל? מה, רב הונא קיבל? טוב, נגיד רב הונא היה בדור הראשון. רבא, בדור השלישי לאמוראים, גם הוא קיבל. מי קיבל? הקבלה הזאת מתחדשת כל הזמן. מה קורה? תראו את רבי חנון. אני מדלג שנייה, רבי חנון נמצא בשלוש אותיות, אני מתחיל מאות ו', כי שם הוא שואל. באות היום מביא את הכסף משנה, ובעוד הוא אומר, וצריך עיון להבין קבלה זו, מה טבעה, או באמת כוחה יפה שלא יהיה אפשר לחלוק גם על הקבלה הזאת בעצמה, כמו שהיה אפשר לחלוק על התלמוד בלא קבלה זו. כן? אומר רבי חנון, בקובץ דברי סופרים, אז הוא אומר ככה, הוא אומר, לפי מה שהוא מחדש בעצם באות ג', באות ג' הוא מחדש על בסיס הרמב"ם, שהסמכות של בית דין הגדול, למרות שבית דין הגדול, המוסד של בית דין הגדול, של 71, שהיו יושבים בלשכת הגזית, והיה להם כוח לתקן כל הדברים האלה, הדבר הזה בטל. אבל הוא עדיין קיים, למה? למקרה שיש רוב חכמים. כשיש רוב חכמי התורה שהם מסכימים על משהו אחד, יש להם סמכות כמו של בית דין הגדול. והסברה בזה היא לכאורה פשוטה. בית דין הגדול זה כביכול ייצוג של כל העם, כן? של כל חכמי התורה. אם חכמי התורה, כל חכמי התורה מסכימים ככה, אז לא צריך את המוסד שמייצג אותם, הם בעצמם. יש להם סמכות כמו בית דין הגדול. אז זה רבי חנון מחדש בעוד ג' אומר רבי חנון ונראה, אומר, אבל לפי הנ"ל שאמרנו שלבית דין, שלהסכמת רוב חכמי ישראל יש כוח של בית דין הגדול, קושת הכסף ישתן לא קשיא. למה? לחתימת המשנה היה גם כן בקיבוץ כל חכמי ישראל או רובם, אשר להם הכוח של בית דין הגדול, ואסור לשום אדם לחלוק עליהם בלתים, יש גם לחולקים כוח של בית דין הגדול. קודם כל אומר רבי חנון, פשט ברמב"ם, שהרמב"ם אמר מקודם, בית דין הגדול שדרשו באחת מן המידות, כפי מה שנראה ביניהם שהדין כך ודנו דין, ועמד אחריהם בית דין אחר ונראה לו טעם אחר. אומר רבי חנון, כמובן שהכוונה לבית דין גדול, כלומר כדי לחלוק, קודם כל שיהיה לך מבחינה פורמלית את הסמכות שיש לבית דין שלפניך. בלי זה, אם אין לך סמכות לדרוש דרשות, אז גם אין לך סמכות לבטל דרשות. זה לכאורה, בזה הוא צודק. אומר רבי חנון ככה, אז היות והמשנה נחתמה בהסכמת רוב חכמי ישראל, אז בעצם יש לה כוח של בית דין הגדול, אז כל מי שרוצה לחלוק עם המשנה הוא לא יכול, כי אין לו כוח של בית דין הגדול. ואפשר, אז לפי זה אומר רבי חנון, מה יוצא? הרי מה הכסף משנה אומר? שגם בזמן חתימת המשנה היה חכמי ישראל וגם בזמן התלמוד.
אז אם ככה, זמן חכמי התלמוד כן היה כוח של בית דין הגדול. אז להם כן היה כוח לחלוק על המשנה. הוא אומר, אנחנו נאמין. ואפשר שבשעת חתימת התלמוד היה להם כוח לחלוק גם על המשניות, כמו כל בית דין גדול שיכול לחלוק על בית דין גדול שקדם לו, אפילו אם הוא קטן מהראשון בחוכמה ובמניין. אבל בין חתימת המשנה לחתימת הגמרא, בין הזמנים האלו לא נמצא קיבוץ כל חכמי ישראל ביחד, ולא היה להם כוח של בית דין הגדול, וממילא אי אפשר להם לחלוק על משניות שנשנו בהסכמת רוב חכמי ישראל. אז הוא אומר מאוד פשוט, כן? המשנה והגמרא יש להם סמכות של בית דין הגדול, מי שרוצה לחלוק, בבקשה, אם הוא יאסוף את רוב חכמי ישראל, יש לו כוח של בית דין הגדול, אין לך את רוב חכמי ישראל, אתה לא יכול לחלוק, אתה לא בית דין גדול. פה מתחיל פולמוס מאוד מעניין, בין החזון איש לרב אלחנן, ואני כבר אומר לכם שזה פולמוס גם מעניין וגם קצת משעשע, בגלל שהחזון איש לרב אלחנן יש להם מערכת יחסים הולכת אחורה הרבה, ויכוחים בהרבה נושאים, והשקפתיים, הלכתיים, מאוד מעניינים. והוויכוח מהם מתנהל בשפה קצת, איך לקרוא לזה, קצת משוננת, במילה עדינה, אוקיי? קצת חריפה, קצת עוקצנית. תראו את החזון איש שהוא מגיב לרב אלחנן, כותב לו מכתב. דברי סופרים סימן ב' כתב, זאת אומרת הוא מצטט את הדברי סופרים כאילו זה לא אתה, אלא יש ספר שנקרא דברי סופרים, שכתב, דטעם שאין אמורה לחלוק על המשנה משום שהסכימו ברוב חכמי ישראל, וכן בגמרא בזמן רבינה ורב אשי, ובזמן חתימת התלמוד היה להם ככה לחלוק על המשנה. כן, כל זה כתוב, נכון, ראינו את זה בדברי סופרים. וגם עכשיו אם יתקבצו כל חכמי ישראל יוכלו לחלוק על הגמרא. זה החזון איש מצטט בשם קונטרס דברי סופרים. גם עכשיו, 2026, אם יתקבצו כל חכמי ישראל שיוכלו לחלוק, כל חכמי ישראל, יוכלו לחלוק על הגמרא. אומר החזון איש על זה, והדברים אסור לשומם. כלומר, בעצם יש פה ערעור על כל המסורת, כל הסמכות, כל המסורת של תורה שבעל פה, שאתה אומר שהיא בכלל לא מוחלטת. אנחנו היום יכולים להחליט שכל מה שכתוב בגמרא, אנחנו נאסוף את כל חכמי ישראל, ונחליט מהיום שכל מה שכתוב בגמרא, אפשר... היה כאן דברים שמוצאים מפסוק או משהו, לא היה לכם משהו מסנאי, לא היה לכם משהו מסנאי, אבל דברים שרבנן הוציאו מפסוק או מסברה. רוב הדינים זה ככה. רוב הדינים זה ככה, כן? את כל התורה אנחנו יכולים לשנות במחי החלטה אחת, נעשה כנס. לא הבנתי מה הבעיה הזה. אתה צודק שאי אפשר כאילו זה, אבל כאילו חזון שמבין באופן אינטואיטיבי שזה פשוט כאילו מעשה שלא יעשה. אנחנו לא נמצאים במצב כזה שאנחנו יכולים פשוט לחדש תורה חדשה. הבעיה זה שיש מסורת. כן. שלא מחליטים על העבוד, מה שלמדנו כתוב. תכף נראה שהחזון איש ינסח את האינטואיציה שלו במילים, אנחנו נבין יותר טוב למה זה כל כך כואב לחזון איש, אבל מעניין שגם רב אלחנן מסכים איתו. עכשיו שימו לב מה שעונה לו רב אלחנן. אני עכשיו כן מדלג למקור מספר 5. כתב כבוד גדולתו, בשם קונטרס דברי סופרים, שוב, כאילו אין פה אנשים, רק ספרים. זה מחזק את המסורת. מה? למה? שכאילו, למה עד היום לא עשו את זה? טכנית אי אפשר לקבל את כל חכמי ישראל, זה מאוד מסובך. היום זה יותר אפשרי, פעם זה לא היה אפשרי. אבל לא יודע אם זה כזה מחזק. כתב כבוד גדולתו באות ב' בשם קונטרס דברי סופרים זה לשונו, וגם עכשיו אם יתקבצו כל חכמי ישראל יוכלו לחלוק על הגמרא והדברים אסור לשומם עד כאן לשונו, כן? של מי? של החזון איש. בוודאי כן הוא, כי אסור לשמוע דברים בטלים כאלו. ודאי אומר זה שטויות, ודאי שאסור לשמוע כאלה דברים. אבל חיפשתי בקונטרס דברי סופרים, אבל לא מצאתי שם את הדברים הנ"ל. מאוד מעניין, אתה מצטט משהו ואני מחפש, לא מוצא את זה. אוקיי? זה כאילו השפה. מה אתם אומרים? כתוב או לא כתוב? כתוב לכאורה, מה יש פה להתווכח? ויש לו כתוב מפורש, אבל זה מה שיוצא לכאורה, תוצאה של אחד ועוד אחד, ממה שאתה אומר. אז בוא נראה. ואתה מבאר את הנראה לעניות דעתי בכוונת הכסף משנה בקושייתו. הוא אומר בעצם, יש פה שאלה, וזה בעצם גם מה שהחזון איש אחר כך התייחס. בעצם, אם לא
אם רבי חנון לא צודק, ויש סיבה אחרת שהאמוראים לא יכולים לחלוק על תנאים, לא בגלל מה שרבי חנון אמר, אז מה רוצה הכסף משנה? מה רוצה הכסף משנה? אם יש איזושהי סיבה, אז אולי זאת הסיבה. אז הוא אומר ככה, את הבארת הנראה לעניות דעתי בכוונת הכסף משנה בקושייתו. דבר פשוט הוא אפילו לתינוקות, כי לחלוק על חכם גדול אי אפשר בלתי אם החולק הוא ברכי ובפלוגתא של הקודם. כי הרי צריך לעמוד על סוף דעתו של מי שקדמו, כדי שיוכל לחלוק עליו. ובינו ברכי, הרי אפשר שנעלם ממנו טעמו וסברתו של החכם הקודם, ואילו נתגלו לטעמו, היה רואה בעצמו שאין לו על מה לחלוק. קודם כל אומר רבי חנון, ברור שכדי לחלוק אתה חייב להיות בדרגה נקרא לזה, בדרגה מקצועית, אוקיי? אתה צריך להיות בדרגה למדנית ותמיד חכם, כמו מי שאתה חולק עליו. עכשיו למה? זה מאוד מעניין. כל אחד יגיד לכם, אינטואיטיבית כל אחד יסכים איתם. מי אתה שתחלוק על זה, נכון? שנייה. אומר רבי חנון, למה? אומר רבי חנון, טכנית הוא אומר, מה זה ויכוח? מה זה ויכוח? זה הסתכלות מסוימת על מה זה ויכוח, אני חושב שזו הסתכלות די רווחת, למרות שאני חושב שאפשר להתווכח איתה. מה זה ויכוח? ויכוח אומר, זה בעצם אתה אומר איזושהי סברה, אני יודע את התהליך של החשיבה שהביא אותך להגיד את הסברה הזאת, אני יכול כן, לעקוב אחרי ההשתלשלות של הרעיון עד שאתה אמרת את הסברה הזאת, ואז אני יכול לאתר את הבאג. הנה, שם יש באג, פה עשית קפיצה, בין 1 ל-2 עשית קפיצה, בין 2 ל-3 עשית קפיצה, פה יש איזושהי טעות, פה יש איזה, כן, משהו בתרגיל, אני יכול להראות איפה הוא, כמו שבמתמטיקה אני יכול להראות לך איפה טעית, אותו דבר בכל נושא, אני יכול להראות לך איפה טעית. עכשיו, אומר רבי חנון, לפעמים יכול להיות מצב שההוא לא ישתכנע, אבל אני משוכנע שהוא טעה. אומר רבי חנון, בשביל זה אתה צריך לדעת את כל התהליך. אם יש לך רק את המסקנה, ואין לך מושג מה היה תהליך המחשבה שהביא אותו להגיד את המסקנה הזאת, אז אין לך אפשרות לאתר את הטעות. מה זה להגיד טעית? אשמח מה אתה אומר טעיתי, אתה יודע מה הביא אותי להגיד את מה שאמרתי? אתה לא יודע, כי אתה לא, איך הוא אומר? אתה לא בפלוגתא, אתה לא, כן? אתה לא ברכי, בפלוגתא של הקודם, אתה לא יודע. עכשיו, שנייה, זה מה שהוא שאל מקודם, רגע, ומה עם הרמב"ם שאמר אל השופט אשר יהיה בימים ההם? אז יגיד לך רבי חנון, כמובן, הכוונה היא שיש להם קודם כל את הכלים הטכניים שבאמצעותם הם יכולים להתווכח, ואחר כך יש שאלה למי הסמכות, בסדר, אז הסמכות היא לבית דין הקודם, לבית דין שבימיך, אבל אם להם דרך לטעות, מה? בדרבנן גם אם יש להם את כל הכלים הם לא יכולים? כן, כי אמרתי, בדרבנן בכלל לא שייך ויכוח. בדרבנן אין דבר כזה להגיד את טעית, מה זה טעית? אני אמרתי, שלום, זה נהיה. אז אני אגיד, רבי חנון אומר שקודם כל הוויכוח, קודם כל ברמה הטכנית חייב להיות שמי שרוצה לסתור טוען שהשני טעה. פשוט טענה שהשני טעה. עכשיו, אומר הרמב"ם, בסדר, אתה אומר שאני טעיתי, אני אומר שאתה טעית, מה נעשה? אוקיי, בית דין שבימיך הוא זה שמחליט. אבל קודם כל שתוכל להגיד מבחינה טכנית, תוכל להגיד שאני טעיתי. אם אתה לא יכול, אם אין לך דרך להגיד שאני טעיתי, אז מה אתה אומר? אין למילים שרשום משמעות. בדיוק, אז אומר רבי חנון, צריך לומר שמדובר באופן כזה שאין לנו פער של דורות, או פער של תרבויות, או פער של שפות בין שני הבתי דינים, ואז מבחינה טכנית יכול להיווצר ביניהם ויכוח. על זה אומר הרמב"ם, הבית דין שבימיך גובר. הוא חזון איש עצמו, היה כאן שהוא אמר, נראה לי ההפך מהריתמו פה. טוב, קודם כל אנחנו לא נמצאים עכשיו בחזון, אנחנו נמצאים ברבי חנון. תכף נראה איך מה החזון, זה הנושא של השיעור, בסדר? איך החזון מתייחס לכל הסיפור הזה של סמכות. יפה, אז אתה מתעקש על השאלה. אני מסכים איתך שאפשר לקחת את הרמב"ם למקום יותר רדיקלי והרבה יותר מעניין ממה שרבי חנון לוקח אותו ולהגיד, נכון, השופט אשר בימים ההם הכוונה היא גם באופן כזה שהשופט אומר לך, תשמע, אני לא מבין מה הביא את רב שמעון להגיד דובר שאינו מושכל ואין מותר, לא יודע, אין לי מושג. אבל אני חושב שזה לא נכון, מה אני יכול לעשות? אני חושב שזה לא נכון, אני הגעתי למסקנה שהדבר הזה לא נכון. גם על זה יגיד הרמב"ם לשופט אשר בימים ההם,
לפי זה, כולל לא רק את העובדה שלמרות שהוא קודם לי בזמן, אז אני לא כפוף אליו. אלא בימים הכוונה היא, בסופו של דבר, האופן שבו אני חושב, זה מה שקובע, התורה ניתנה לכל דור, לפרש אותה כמו שהם חושבים, וזה לא משנה, גם אם אין להם דרך לבוא ולהגיד למה שניתה, בסדר, אבל אנחנו מבינים ככה, אנחנו צריכים לעשות את התורה כמו שאנחנו מבינים, אני מסכים איתך. מה? ההיגיון לא בטח, נגיד ההיגיון, כי אתה כאילו אתה לא מבין, מה אתה חושב? איך אפשר כזה רדיקלי בגלל שבסופו של דבר, התורה ניתנה לי לפרש אותה, ואם אני מבין אחרת... אתה לא מבין, כאילו מה אתה לא ידיעה. טוב, אז האמת, אני אגיד יותר מזה, אולי אתה צודק, אולי באמת לפי איך שבכל זאת מבין, אתה צודק שאין אפשרות, אבל להסתכל על זה במבט כזה צר ולהגיד שכל ויכוח מכיל בתוכו איזה מישהו שוודאי מישהו טוער, כן, ואני יכול להראות איפה הוא טוער, ברוב הוויכוחים זה לא ככה. רוב הוויכוחים אין דרך להראות איפה טעית. גם אני, שאני חושב, מה? הוא אומר שזה ידוע בכמה מקומות, זה אין אמת אחת. או, אל תכניס, בוא נגדיל, אין אמת אחת או לא. למה לזכור שהשני טועה? והמחלוקת השני טועה? אני חושב, אתה צודק שממבט רחב יש אלו ואלו דברי אלוקים חיים, אבל אלו ואלו דברי אלוקים נאמר גם באופן כזה שאני בטוח שאתה טועה, נכון? גם, זה לא קשור, זה מבט יותר רחב, מבט, מה שהנפש החיים קורא מבט מצידו. בסדר, אבל מבט שלנו אנחנו רואים, אני לא משנה, הנקודה היא אבל שהרבה ויכוחים, זה לא ויכוחים שהם ויכוחים שאני... מצופה מהשכנים כערבה, כפי מישהו מבין שמבין יותר טוב ממנו. גם אם הוא לא מבין את זה עכשיו, הוא מבין שההוא מבין יותר טוב ממנו. אם ככה, אז למה הרמב"ם אומר שהבן... לא, אז איך אתה יכול להגיד שהשני טעה עם הענווה? לא, הענווה, הוא מבין את התהליך של השני. אני חושב שלהגיד שהשני טועה מצריך הרבה, כאילו, הענווה הרבה יותר בעייתית להגיד שהשני טועה ושל להגיד, אני לא יודע, אני פשוט חושב אחרת. איך עשו את זה? לא יודע, יש מראה בסנהדרין שמתארת את זה, אבל אני לא יודע, לא רוצה להגיד סתם. מה אתה אומר? רצית לומר משהו? כן? או שסתם נמדת, בסדר. אני רוצה לתת נכון יותר, כמה שהם שואלים. יש רופא מקצועי לא רופא מקצועי, זה לא רופא מקצועי. לא, הדור הקודם זה קשור, הדור הקודם, אתה מוצא ספר תרופות. שבספר תרופות כתוב שאם אתה אוכל מלפפון חמוץ, אין לך סרטן. אין לך דרך לדעת למה הגיע לזה, איך הגיע למסקנה הזאת. אבל אתה יודע שזה שטויות, נכון? עוד פעם, אנחנו מתייחסים לזה שמבחינה מקצועית אין שום הבדל. זה בן אדם שאני אוחז ממנו? לא, אבל עוד פעם, מה רבי חנון אומר? רבי חנון אומר, אתה לא יודע למה, רבי חנון אומר הוא יותר ממך. אתה לא יודע למה הוא חשב, אני אגיד לך יותר מזה. מה רבי חנון יגיד עכשיו על הסוגיה שאתה לומד עכשיו? תגעת למסקנה מסוימת, תגיד לי אתה עכשיו עם יד על הלב. מישהו מדור של הרשב"א יכול להבין איך הגעת למסקנה שאמרת? מישהו מהדור של הרשב"א יכול להבין איך הגעת למסקנה שאתה אמרת מה שאמרת? יכול להבין אותך? זאת אומרת לא, למה? תשמע, עבר 700 שנה, תקופות אחרות, הסתכלות אחרת, הכל השתנה. הוא גם לא יכול להבין אותי, זאת אומרת, הוא גם לא יכול לחלוק עליי. גם הוא לא יכול לחלוק עליי, הרשב"א גם לא יכול לחלוק עליי. כן, אבל היא מבוססת, אבל היא לקחה איזשהו טוויסט מסוים, נכון? כן. מה? אין בעיה, אם אתה חושב שאתה מבין אותו, אז גם הוא יבין אותך. אני אומר שבכל זאת נניח שאני לא מבין את הרשב"א, אז גם הרשב"א לא מבין אותי. לא, אני לא חושב, למה להניח ככה? למה להניח שהרשב"א יבין אותך? אתה חניך של, איפה למדת? למדת בישיבה? בישיבה כאילו, חניך של שיטת לימוד אחרת לגמרי ממה שהרשב"א למד. אין סיבה להניח שהרשב"א יבין את מה שאתה אומר. הרבה פעמים כן מזהה שוינים, יסודות שנאמרו באחרונים, דברים מאוד מאוד דומים בשפה אחרת לחלוטין. אין בעיה, אני אומר את הכל שזה דו-סטרי. אם אני מבין את הרשב"א, אז הרשב"א מבין אותי. אם אני מבין את הרשב"א, גם הרשב"א כנראה גם לא הבין אותי. מצחיק, אבל אני כאילו, אם זה שפן שהרשב"א מבין מה אני אומר. זה לא גמרא? או שלא? כן, הגמרא אותה גמרא. אז יכול להיות היגיון לא ישתנה גם, נכון? אחד נוסחה תמיד יש השתיים, נכון? אז גם היגיון לא ישתנה. אם אתה מבין שהיגיון... אני יכול להגיד לו, איך הגעתי לזה? הוא יכול להגיד לי, אני לא יודע כמה אתה כבר עושה את זה, אבל יבין מה אני אומר.
אתה חושב, אני לא חושב כמוך, אבל זה קשור, כי זה לא אחד ועוד אחד. זה לא אחד ועוד אחד. אבל טוב, בואו נמשיך הלאה, זה לא עיקר הנושא שלנו. אז אומר רבי חנון, אז בעצם התשובה לשאלה של הכסף משנה, תשובה מאוד פשוטה. למה המוראים לא יכולים לחלוק על תנאים? כי הם לא בדרגה שלהם. ולמה אנחנו לא יכולים לחלוק על המוראים? כי אנחנו לא בדרגה שלהם, זהו. אז מה רוצה הכסף משנה? אומר רבי חנון, תראו באות ב', אבל באמת אין כלל בלי יוצא מן הכלל. כלומר, אומר רבי חנון, יש לנו גם בפערי הדורות, עדיין יש לפעמים מצב שבדור מאוחר יהיה מישהו שהוא בדרגה של הדור הקודם. הוא מביא כל מיני דוגמאות, מהגאון מווילנה, רב תנופוליק, עזוב, זה באמת אחד הדברים שכאילו, עזוב, זה מסובך. מה זה רב תנופוליק? אבל הוא מביא כל מיני, זה שהרב האגוהן, שהיה אחרון הגאונים, היה הגדול שבהם. כך כתוב בכל הראשונים. הר"ן, שהיה מסוף הראשונים, היה הכי גדול בכל הראשונים. כך כתוב בריבש. כן? כך כתוב בריבש. איזה ראשון? הר"ן. אז אומר רבי חנון, את הדגות רבי חנון לא מביא. מה? זה רק הריבש שלא מספיק, זה נעשה את הקונצנזוס. רק נכנסה במשהו בתוך. אז לפי הריבש מה קורה, בסדר, נו. אני רק מראה לך את הרעיון הזה, שזה לא בהכרח הולך באופן ליניארי, כן? ירידה תמיד, לא תמיד, לפעמים יש קפיצות. לא, אבל יכול להיות שזה נחתך אחריו, לכן, זאת אומרת שאחרי שבא הר"ן, אז אמרו, אוקיי, מתחילת תקופת האחרונים, כי הוא... אתה עכשיו נכנס קצת תכף נראה, עניין של תקופות, רבי חנון עדיין לא דיברנו על תקופות בכלל, רבי חנון מדבר על זה שיש... לא, אבל בגמרא זה כן כתוב, התנאים... תכף נראה, זה באמת חלק, זה קושיה גדולה על רבי חנון. לא, זאת אומרת, אז כאילו, איך זה עובד, נכון. שנייה. אז אומר רבי חנון, אז התשובה של הכסף משנה נצרכת למקרים כאלה שיש לך המורה שהוא בעצם גדול, הוא בעצם בא רכי, בא פלוגתא של תנאים, ואף על פי כן הוא לא יכול לחלוק, כי בגמרא זה נראה שזה באופן גורף. בשביל זה צריך את התשובה של הכסף משנה שקיבלו על עצמם. אז ממילא ככה רבי חנון ניצל מהטענה של החזון איש. מה החזון איש טען עליו? שאתה לפי דבריך יוצא שגם עכשיו אם יסכימו כל חכמי ישראל, לא, עכשיו זה לא שייך, כי עכשיו אין לך בכלל חכם שהוא ברחי לחלוק על המוראים ועל התנאים. השאלה של הכסף משנה הייתה באותם דורות שיכול להיות זה כאילו, על זה, על מקרים נקודתיים כאלה דיבר הכסף משנה, ולזה אני התייחסתי ואמרתי שיש להם סמכות של בית דין הגדול. אוקיי, ככה רבי חנון ככה סוגר את הסיפור הזה. איך החזון איש מתייחס? מה? בתקופת המוראים היה יכול להיווצר מצב שיהיה מישהו שבעצם הוא יכול לחלוק מצד מההיבט הטכני, הוא יכול לחלוק על תנאים, הוא לא יכול בגלל שהוא יחיד נגד בית דין הגדול. אז יש לו את הבעיה הזאת, את הבעיה של הסמכות. אומר רבי חנון, בזמן חתימת התלמוד, אם בזמן חתימת התלמוד יהיה לך מישהו שהוא בדרגה של תנאים, אז שם יכול להיווצר מצב ששם אין לך בעיה של סמכות, יש לך רק את הבעיה שאי אפשר להתווכח, ואז אם תמצא מישהו שהוא ברחי כן תוכל להתווכח, ואז כן יהיה אפשר לבטא. בחתימת המשנה נגיד, מה הם קיבלו על עצמם? השיטות האלה שיש במחלוקות שיש במשנה... לכאורה, לפי רבי חנון עצמו מתקשה מה בדיוק הכוונה בכסף משנה, אתה יכול לראות, הוא אומר שהוא לא הבין לגמרי את הכסף משנה, ולקוצר דעתי, תראו, קוצר דעתי בשורה החמישית, אינני מבין תירוץ הכסף משנה, אבל אפשר להגיד שזה גוף מה שהכסף משנה מתכוון, זאת אומרת, קיבלו על עצמם, הכוונה היא שנוצר פה, הם קיבלו על עצמם את הסמכות הזאת, הם יצרו את הסמכות הזאת של, הם הסכימו, כל חכמי ישראל הסכימו שהדבר הזה יהיה לו סמכות, וזה מה שנותן לו, מה שמקנה לו את הסמכות של בית דין הגדול. לא יודע למה רבי חנון לא פירש לך את הכסף משנה. זה לא שהם קיבלו את הדעות שכתובות במשנה. קיבלו על עצמם שיהיה לזה סמכות, לכאורה. בסדר. עכשיו, זה הדרך של רבי חנון בביאור העניין של הסמכות המשנה והתלמוד. מה החזון איש? החזון איש מביא הסבר אחר לגמרי. אנחנו נחזור למקור מספר 4. החזון איש שואל עליו הרבה שאלות, אני לא אקרא אותם, אתם יכולים לקרוא בעצמכם. אבל האמת,
אבל האמת נמצא באמצע הקטע בשורה השמינית, באמצע השורה השמינית. אבל האמת בזה, שדור שאחר המשנה ראו את מיעוט הלבבות נגד בעלי המשנה, וידעו לבטח שהאמת לעולם עם הראשונים. ואחרי שידעו אמיתת הדבר שיהיה אפשר שישיגו עם האמת מה שלא ישיג אחד מן התנאים, לא היו רשאים לחלוק, והיו רק שונים את כל דברי התנאים שקדמו. וגם מחתימת התלמוד בטלו דברי המורה שאמר מחמת העלמת דברי התנא. רק רב ורוחב לבוא לא נבטלו דבריו, זה רב תנופוליג, לא ניכנס. ממשיך החזון איש, כדאי להקשיב לכל מילה בחזון איש, כי הוא מעריך מאוד, אבל לא סתם מעריך, הוא מעריך עם סיבה. כן, כן. וכל הסכמותיהם היו בהשגחת הבורא יתברך ובהופעת רוח הקודש. הוא כבר הסכים הקדוש ברוך הוא על ידן. כדאמר, במציאה פ"ו עמוד א', רבי ורבי נתן סוף משנה. וכן היה בראש חתימת התלמוד, וכן אמרו שם רבינה ורבה שסוף הוראה. ומה שכתב מרן, כסף משנה, שקיבלו כן, שהם קיבלו על עצמם לא לחלוק, לא טובה וחסד עשו עם הראשונים. אלא האמת חייב אותם. כי איך נעשה על דעתנו, אם ידענו שדעתנו קצרה והאמת אין איתנו. ממשיך אז נשבחו אנו עושים, כלומר אחרי, זה הכסף משנה מתייחס לראשונים נגד הגמרא, וכו אנו עושים נגד הראשונים, זה גם אנחנו לא חולקים על הראשונים, מאותה סיבה. ובאמת, על כל התורה מסיני ניתנה, אפילו מה שתלמיד ועתיד עתיד לחדש. והתנאים החזירו מה שנשכח. ועד זמן רבי לא נתגלה הכל, אבל בסוף משנה כבר נתגלה כל מה שראוי להתגלות. ולא יתגלה שום דבר מחודש, אלא נרמז הכל באחד מדברי התנאים. וכן נתגלה המשנה מדור הראשון של המורים הדור האחרון. ועלינו חלקנו רק במה שנזכר מדברי המוראים. והיה הדבר מקובל בידם כדאמר במציע שם. ואמרו עבודה זרה תת עמוד א' 2,000 תורה ורמזו על התנאים, שכל האלפים דשם תופסים מעט משנים שאחריהם. 8 שורות. חזוני, 8 שורות של הסבר לדבר הזה. מה הוא אומר? הרבה מילים, מיעוט הלבבות, האמת לעולם עם הראשונים. אי אפשר שישיגו עם האמת מה שלא ישיג אחד מן התנאים. מה זה? אז בפשטות, ההסבר הפשטני, הפשוט, מי שקורא את החזון איש, כולנו מכירים את הדבר הזה, נכון? מי אנחנו? נגד זה ירידת הדורות, כן, התורה ניתנה בסיני, משם והלאה, זה כמו דלי שיש בו חור. כל הזמן נחסר ונחסר ונחסר, עד שאני מגיעים אלינו, ואנחנו יתמי די יתמי, לא מבינים כלום. ככה הבין את החזון איש של שלמה פישר. שלמה פישר, אגב, הוא עצמו קורא לחזון איש גדול האחרונים. זאת אומרת, אם דיברנו על זה שתמיד יש בדורות מאוחרים מישהו שקדם, אז שלמה פישר קורא לו בכמה מקומות גדול האחרונים לחזון איש, אבל פה הוא תוקף אותו מאוד חזק. ומה שכתב החזון איש, תראו במקור מספר 6, שהדור שאחר המשנה ראו את מיעוט הלבבות וכולי, יודעו למד שהאמת לעולם עם הראשונים וכולי, תמוה מאוד. איך קרה הדבר פתאום בדור אחד? אומר, אם יש ירידה, הירידה היא באותו קצב פחות או יותר לכאורה אמור להיות. איך זה קרה בדיוק שמהאמוראים לתנאים, שזה הפרש של 50 שנה בין התנא האחרון לבין האמורא הראשון, ואופס, פתאום נהיה כזה מין משבר, שפתאום אי אפשר, לא יכול להיות שאנחנו נשיג משהו שהם לא ישיגו. והלא המורה האחרון רשאי לחלוק עם המורה שקדם לו בכמה דורות. זאת אומרת, כן, מבחינת המספר של השנים, אפשר, נגיד עבר 200 שנה, לא נורא. 200 שנה עדיין לא משהו שלא מאפשר לחלוק. אז איך בדיוק ה-50 שנה האלה בין התנאים למוראים, מה קרה? כמו כן תנא האחרון חולק על תנא שקדם לו בכמה דורות, רק המורה על תנא אינו חולק, אפילו לא קדם לו דור אחד. כמו כן עניין ראשונים ואחרונים, עניין ראשון יכול לחלוק על ראשון קדם לו דורות הרבה, כמו כן האחרון חולק על האחרון שקדם לו מאוד בשנים. ואילו האחרון הראשון הסמוך לדורו, אינו יכול לחלוק. קודם כל, זו השאלה הראשונה ששלמה פישר טוען. איך יכול להיות שהדבר הזה קורה פתאום באיזשהו מעבר אחד? זה אמור להיות, לפי מספר, אתה אמור להגיד, נגיד, 500 שנה אתה לא יכול לחלוק. אבל בסדר, אז תגיד, תהיה עקבי עם זה. תגיד 500 שנה, וכל פעם זה יהיה 500 שנה, מה זה קשור לאמוראים, תנאים, מה זה שייך לקטגוריות האלה?
חוץ מזה אומר שגוף הדברים אינם נכונים. מה שהחזון איש אומר שהאמוראים היו יותר קטנים מהתנאים, זה לא נכון. עיין יומא או מגילה וחגיגה שאמרו על דברי המורה שנחק על גדולי התנאים, טבע חדה פלפל החריפתא ממלוא צנא דקרי. כן, המורה אומר משהו נגד תנאים, אומרים מה שאתה אומר זה כמו פלפל חריף, ומה שהם אומרים זה כמו הרבה דלת, שאין פה את החריפות, כן? ויותר טוב פלפל חריף אחד מאשר סל שלם של דלת. ואין במציע, אין א' דרבנו הקדוש אמר, גר צדק אמרו עניין מחירה וגר שמונה איני יודע מה הוא, ורבי נחמן בן יצחק מתרצם בנקל. הנה אתה רואה שרבי נחמן בן יצחק ידע דברים שרבי לא ידע. והיינו את גיטין, גמרא מפורסמת באגדות החורבן, שרבי יוסף קרא על רבי יוחנן בן זכאי, משיב חכמים מחור ודעתם מסתכל, נכון? שרבי יוחנן בן זכאי אמר תני אבנים וחכמיה, אמר רבי יוסף, על זה נאמר משיב חכמים מחור ודעתם מסתכל, כי היה לו לומר, נשבקינא עדה זימנא. והרבו לחלוק המורים התנאים בדרשות וטעמי ההלכות, זאת אומרת, מה שלא נגיע להלכה, סליחה, המוראים חולקים. זאת אומרת שאין להם בעיה להגיד שאנחנו מבינים יותר טוב מהם. אז כנראה, ואני לא ציטטתי כל זה, כנראה שיש פה משהו יותר פורמלי, שקשור לענייני ההלכה, זה מה שרב שלמה פישר מציע, לא ניכנס לזה. קודם כל, מה הוא טוען על החזון איש? שתי טענות מרכזיות הוא טוען. א', הוא אומר, איך זה קרה פתאום בדור אחד, וב' הוא אומר, סתם פתאום להגיד שהמורים יותר קטנים מתנאים, זה לא נכון. זה לא נכון. יש לפעמים הרבה פעמים שהמורים יותר גדולים מתנאים. מה? יש 3 פעמים, זה הכל. כן. כל השאר זה מרחיקים, כאילו, מרחיק, היה 3 מקרים לכל זה, קודם כל, אני מניח שיש עוד, כולו מביא את הכל. וב' החזון איש מתבטא בצורה מאוד מאוד גורפת. לא נראה שהחזון איש מוכן להסכים שיש חריגות בעניין הזה. כלומר, מה תעשה עם אותו המורה שחולק? הוא יחלוק על משנה באמת? למה לא מצאנו אף פעם? קראתי את הספרה, זה שמואל ומגילה, שלמה היא עשתה את זה ולא... אני שואל, למה לא מצאנו אף פעם בש"ס, בכל הש"ס כולו לא מצאנו שהמורה חולק על טענה, ואומר, לא נראה לי. והחזון איש גם אומר, רק ברב, כן. זה הבודד היחיד שהוא... איך יכול להיות? איך יכול להיות שלא מצאנו באף מקום שהמורה חולק על טענה? אם יש חריגות, אז זה אמור לבוא לידי ביטוי, שיהיה פעם אחת פעמיים, כמו שיש לנו את רבי יוסף שאומר על רבי יוחנן בן זכאי, משיב חכמים מחור ודעתם מסתכל, פעם אחת אני רוצה לראות, רבי יוסף וגיל, רבי יוחנן בן זכאי, לא נראה לי מה שהוא אומר, למה אף פעם זה לא קרה? משיב חכמים מחור, משהו רוחני שקרה, צורך מפעל הבית, לא אומר הוא היה פחות ממני. בסדר, אז אני יכול להבין משהו שרבי יוחנן לא הבין. אולי לא נבין את זה חודש אחר כך שהוא יתפתח ומקשיב. בסדר, לא משנה, אז אם אני יכול להבין... מה? יש לנו מקרה שאומרים גם טעה לבית כזאת. כן? זה יכול להיות. אני גם חושב שהראיה משיב חכמים אחור היא זה כי הפוך, הוא אומר משיב חכמים אחור, הוא אומר יש מקרים שהבן אדם לא היה צריך לטעות והקדוש ברוך הוא בכוונה יטעה אותו בגלל שזה, רבי יוסף אומר גם אם עניתם במצב שלו זה מה שהיה קורה לי כי הקדוש ברוך הוא רצה שיחרב בית המקדש וכדי שיחרב בית המקדש הקדוש ברוך הוא השיב חכמים אחור. זה לא שאני אומר אני הבנתי מה שהוא לא הבין, הוא אומר הסיטואציה, הייתה סיטואציה כזאת שבה הקדוש ברוך הוא, אני חושב שהקושייה הזאת לא קושייה. בצורה של שאלה, שאלו למה הוא לא... הגמרא באמת עונה, שהוא אמר תפסת מרובה לא תפסת. אבל רבי יוסף לא סבר ככה. מה ההבדל? מה ההבדל אם זה ביקורת או לחלוק? אני חושב הפוך, זה לא ביקורת. לא, אני חושב שזה לא... לא, אני חושב שזה לא, משיב חכמים אחור, אתם קוראים את זה כמו איזה משהו מליצה כזה, שאומרים משיב חכמים אחור. הוא אומר פה משהו מאוד מאוד יסודי ועקרוני, הוא אומר, תשמע מה שקרה פה, רבי יוחנן בן זכאי לא היה אמור ליפול בדבר הזה. הסיבה שהוא נפל בזה, כי הקדוש ברוך הוא רצה, אז מבין ברור שמניתי שמה, גם לי זה היה קורה. זה פשוט מי שהיה באותו תפקיד בהיסטוריה, באותו זמן, הקדוש ברוך הוא עשה אותו שהייתה, מה? אתה אומר אולי יש... שומע, נכון. אבל אני חושב שכל הקושות של רב שלמה פישר קשות רק על ההבנה שלו בחזון איש. זה לא מה שהחזון איש אומר. החזון איש אומר משהו אחר לגמרי. אם החזון איש אומר את מה שרב שלמה פישר אמר, החזון איש היה יכול להסתפק בשתי שורות. להגיד,
מיעוט הלבבות, אי אפשר שישיגו וכולי. אבל החזון איש ממשיך, אומר, וכל הסכמותיהם, תקראו מה שהחזון איש אומר, וכל הסכמותיהם היו בהשגחת הבורא יתברך, ובהופעת רוח הקודש, וכך הסכים הקדוש ברוך הוא על ידם. מה זה? ואז חכו, זה עוד לא נגמר, החזון איש מעלה אוקטבה, ואומר, הוא באמת, אבל כל התורה מסיני ניתנה, אפילו מה שתלמיד ותיק יחדש, והתנאים החזירו מה שנשכח, ואז נראה בילוי נתגלה הכל, בסוף משנה כבר נתגלה כל מה שראוי להתגלות, ולא יתגלה דבר מחודש, איזה דברים רדיקליים, אומר החזון איש, כל זה, זה מה? זה ירידת הדורות, זה לא מסתבר, אין לזה שום קשר. ועלינו חלקנו כמו שנזכר, הוא מביא את הגמרא במסכת עבודה זרה, 2,000 תורה, מה זה קשור? מה זה קשור? מה החזון איש רוצה פה בכל הדבר הזה? אני חושב שהחזון איש אומר פה משהו אחר לגמרי ממה שרבי פישר מבין, ממה שההבנה הפשוטה, ומה שהוא אומר זה כדלהלן. החזון איש אומר, התורה בנויה בצורה כזאת שבכל תקופה נבנית קומה מסוימת בתורה. יש תקופה שהיא תקופת המקרא. זו התקופה ממשה רבינו ועד, נקרא לזה עד אנשי כנסת הגדולה, לצורך העניין. תקופת המקרא. אחר כך מתחילה תקופה חדשה, שנקראת תקופת המשנה. נגמרת תקופת המשנה, מתחילה תקופת התלמוד. כל מקרא, משנה ותלמוד, כל אחד מהם זה חלק בתורה. זה קומה מסוימת בתורה. אנחנו, כלומר, לא אנחנו, הנביאים לצורך העניין, שהיו בתקופת המקרא, הזקנים, הנביאים, מה שמתואר במסכת אבות, או התנאים ששנו את המשנה, או המוראים שעשו את התלמוד, הם, איך נקרא לזה, יש להם תפקיד. התפקיד שלהם הוא ליצור את המקרא, ליצור את המשנה וליצור את התלמוד. אומר החזון איש, מי שנמצא בתקופת התלמוד לא יכול ליצור משנה. אתה לא בתקופה, זה לא הפרויקט שלך, זה לא התפקיד שלך בעולם. המשנה נחתמה. הקומה של המשנה נחתמה. עכשיו מה שמתחיל זה הקומה של התלמוד. עכשיו מסביר החזון איש מה הכוונה. אומר החזון איש, צריך להבין מה פירוש המשנה. במשנה נמצא היסודות של התורה שבעל פה. כן? בתלמוד מה שנמצא, נמצא משהו אחר, נמצא קומה מעבר, קומה מעל. לכן אומר החזון איש, כדי להגיד כזאת אמירה שבמשנה נמצא כל יסודות התורה שבעל פה, אתה צריך להגיד שקודם כל היסודות האלה הם לא מתחדשים, אוקיי? יש סכום מסוים של הנחות של יסודות שנמצא בתורה שבעל פה, והוא נגמר בשלב מסוים. איך החזון איש בונה כזה דבר? קודם כל אומר החזון איש ברור, כי כתוב כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש התגלה למשה בסיני, והחזון איש נותן לזה פרשנות מאוד מעניינת. מדובר על יסודות התורה שבעל פה, לא מדובר על מה שאנחנו עושים, אלא מדובר על יסודות התורה שבעל פה. בעצם זה כבר נאמר, והתפקיד של המשנה מהו? להזכיר אותו, כן? להזכיר את מה שנשכח. זה התפקיד של התנאים, ליצור את אותה קומה שכביכול כבר ניתנה למשה בסיני ונשכחה, ועכשיו התפקיד של התנאים זה לשחזר אותה. והפרויקט הזה נגמר בשלב מסוים, זה מה שחשוב לחזון איש להגיד. אם יש כזה פרויקט, הוא נגמר בשלב מסוים, ואחרי שהוא נגמר, והוא יכול להיגמר ברגע אחד. זה לא משנה, ברגע אחד הוא יכול להיגמר, וזהו. מעכשיו אתה כבר לא יכול לעשות שום דבר, זהו, זה נעול. עכשיו, זה אותו דבר בתלמוד. התלמוד יש לו תפקיד. לפרש את המשנה, כן, לתרץ את הסתירות, ליצור איזושהי קומה שנקראת קומת תלמוד, קומה של גמרא. גם זה פרויקט שנגמר. אומר החזון איש, כשהכספישנה אומר שהם קיבלו על עצמם, מה פירוש קיבלו על עצמם? הם הבינו שהפרויקט הסתיים. זהו. הם הבינו עכשיו, איך הם הבינו, אומר החזון איש? פה דבר מאוד מעניין. איך אתה קולט שהפרויקט נגמר? מה, הרי אין איזה בוס שמגיע לך ואומר לך, טוב, זהו, הפרויקט נגמר, זה לא עובד ככה. איך זה עובד? מה? מה אתה מתכוון? את המקרא? שהם כללו כל הרעיונות העיקריים, אז זהו.
כן, אבל אולי לא, אולי אני יכול גם כן לפרש את המקרא. אני גם רוצה לפרש את המקרא, אני עכשיו לומד ארבובס, אני רוצה להגיד פשט אחר בשלם שור תחת השור. אני רוצה להגיד לך ששלם שור תחת השור, הכוונה היא שתמיד משלמים שור תחת השור, לא משנה אם השור שווה 200, השור שווה מנה. למה אני לא יכול לעשות את זה? מה? הם בהבנה, בדור שלהם, הקיפו את כביכול את כל... אז אומר לך זה דבר מדהים. אומר לך כדי להחליט דבר כזה, שהפרויקט נגמר והקומה הזאת בתורה נגמרה והסתיימה והתפקיד ההיסטורי של התנאים מסתיים, נחתמה תקופה בהיסטוריה של התורה. אומר החזון איש, פה צריך מבט משולב. צריך קודם כל מבט של האנשים. אומר החזון איש, מה קורה? דור שאחר המשנה ראו את מיעוט הלבבות נגד בעלי המשנה. זאת אומרת, הם באים לראות את המשנה והם אומרים, אנחנו לא בדרגה הזאת. עכשיו, שואל רב שלמה פישר, איך יכול להיות? למה? בסך הכל אתה עבר 50 שנה. יכול להיות, אבל מה לעשות? אני לא שם. עכשיו, אני לא שם, לא בגלל שעבר זמן. לא בגלל שעבר זמן. אני לא שם בגלל שהדבר הזה הסתיים. הדבר הזה הסתיים, התקופה הזאת הסתיימה. התקופה הזאת של לייצר את המשנה הסתיימה. אתם יכולים לראות את זה בעצמכם, גם אנחנו היום, נקרא לזה לעומת הראש השיבס לפני השואה. אנחנו לא יכולים לעשות את מה שהם עשו, נקודה. מה שהם עשו, הם ייצרו קומה מסוימת בלומדות הישיבתית, אנחנו נמצאים קומה מעל, אנחנו לא יכולים לעשות את מה שהם עשו. מרגישים את זה, זה נקרא לראות את מיעוט הלבבות נגד בעלי המשנה. הכוונה היא, אני רואה את המשנה, ואני מבין שדבר כזה אני לא הייתי מסוגל לעשות. לא הייתי מסוגל לעשות, לא כי עבר זמן, אלא כי נחתמה תקופה. עכשיו, זה לא מספיק, אומר החזון איש. כל הכבוד שאתה אומר שנחתמה תקופה, דבר כזה, להגיד כזאת אמירה, שאומרת נגמרה תקופה בתורה, זאת לא החלטה שאתה יכול לקבל לבד. כל הסכמותיהם היו בהשגחת הבורא יתברך ובהופעת רוח הקודש. קודם כל דבר כזה צריך קודם כל שזה יהיה בהשגחת הבורא יתברך, כדי שלא יהיה טעויות. אבל זה לא מספיק. צריך גם סמכות של הקדוש ברוך הוא, שהוא ייתן לך אישור לדבר כזה. צריך שהבוס יבוא ויגיד, אוקיי, הפרויקט יסתיים. כל עוד שהבוס לא אמר לך, הפרויקט יסתיים, אתה צריך להמשיך לעבוד. אין דבר כזה להגיד, לא, הפרויקט יסתיים, זהו, אני כבר לא יכול לפרש את התורה. לא, הקדוש ברוך הוא נתן את התורה כדי שתפרש אותה. אתה לא יכול להתחמק בתפקיד להגיד, לא, אני לא יכול, אני קטן. אתה צריך הסכמה של הקדוש ברוך הוא, שהוא יסכים איתך. שיסכים איתך ויגיד לך, נכון, אתה פטור מהדבר הזה, אתה פטור מהתפקיד הזה. וכבר הסכים הקדוש ברוך הוא על ידם. עכשיו, איך הקדוש ברוך הוא הסכים על ידם? דבר מדהים. איפה מתן שהקדוש ברוך הוא הסכים על ידם? מביא החזון איש מראה במסכת בבא מציעא. אנחנו צריכים לסיים? מביא החזון איש מראה במסכת בבא מציעא. מה כתוב בגמרא במסכת בבא מציעא? גמרא מדהימה. הגמרא במסכת בבא מציעא מספרת ככה, היה לרבינו הקדוש היה תלמיד שקראו לו שמואל ירחינה. ורבי הצטער מאוד לסמוך אותו ולא עלה בידו. לא ברור לי למה, אבל היה כדי לסמוך אותו, היה צריך כנראה לעשות איזושהי פרוצדורה מסוימת, רבי לא הצליח לעשות את הפרוצדורה הזאת. אמר לו שמואל ירחינה בזה הלשון, לא להצטער מה? שאדוני לא יצטער על זה שאני לא מצליח לסמוך אותי. למה? לידידי חזי לי ספרי דאדם הראשון, ראיתי את הספר של אדם הראשון, וכתוב שמה, שמואל ירחינה, חכם להווי, רבי לא להווי. ליד השם שלי יש את הטייטל. לא כתוב רבי. כתוב חכם. אז זה לא יעזור לך, אתה לא תצליח לסמוך אותי, פשוט אני לא מיועד לזה. אני לא נועדתי, השליחות שלי בעולם היא לא להיות רב, היא להיות חכם. זה לא אני כזה? כן, זה לא התפקיד שלי. עוד ממשיכה הגמרא ואומרת, מה עוד כתוב שם בספרי דאדם הראשון? רבי ורבי נתן סוף משנה, רבינה ורבשי סוף הוראה. זאת אומרת, כתוב מראש, כתוב לנו מראש בספר של אדם הראשון, כל אחד מה התפקיד שלו. זה מה שאומר החזון איש, שהדבר הזה שאני אומר לך עכשיו שהתורה בנויה מקומות ולכל אחד יש את התפקיד שלו בקומה הזאת, ויש אחד שהתפקיד שלו לעשות את הקומה הזאת, ויש אחד שהתפקיד שלו לעשות את הקומה הזאת, ויש זמן שבו הדבר הזה מסתיים, כל זה כתוב בספרי דאדם הראשון. לבד לא היינו יכולים לעשות דבר כזה. לבד לא היינו יכולים לחדש דבר כזה ולהגיד מתי מסתיים את התקופה. תשימו לב, מה שהחזון איש אומר פה, החזון איש אומר זה להגיד משהו על כל המבנה של התורה שבעל פה, להגיד מה זה מקרא, מה זה משנה, מה זה תלמוד, מתי מסתיים את זה, איך אנחנו יכולים לקבוע דבר כזה? הקדוש ברוך הוא צריך לקבוע דבר כזה. אומר לך נכון, הקדוש ברוך הוא קבע את זה באמת, הוא קבע את זה, הוא גם נתן לכל אחד באמת את השליחות ואת התפקיד שלו, איך לעשות את זה. בסוף זה חתימה, כאילו זה החיבור של התלמוד, החיבור של המשנה. יפה, אז אתה אומר, קודם כל, טכנית, מה פירוש החיבור?
כלומר, האם הכוונה היא כאילו, מה קרה בחיבור? מה קרה בחיבור? כאילו, עשו איזה טקס, אמרו, זהו, מעכשיו לא מוסיפים, זה הכוונה? אז החזון איש אומר, יכול להיות, אבל החזון איש אומר, זה לא מספיק, החיבור, כי אני יכול להגיד, אוקיי, אני רוצה לפתוח את זה. מה הבעיה? אני רוצה לפתוח את זה. לא, התשובה היא לא, כי החיבור זה אומר, זה באמת סיום של התקופה, וזה משהו שבסמכותם של חז"ל לעשות את זה. למה? בגלל שיש להם השגחה, ויש להם רוח הקודש, ויש להם גם את ספרי האדם הראשון. ממילא, מה שהחזון איש אומר, 2,000 תורה, שזו האמירה הכי רדיקלית של החזון איש בהקשר הזה. החזון איש הוא משתמש בזה גם לעוד דברים, וזה נושא לשיעור אחר. אומר החזון איש, כתוב בגמרא, מה כתוב בגמרא במסכת עבודה זרה? 6,000 שנים אבי ילמה, 2,000 תוהו, 2,000 תורה, 2,000 ימות המשיח. רש"י מסביר מה הכוונה, 2,000 תוהו, זה כולם יודעים, הכוונה עד שבא אברהם אבינו, 2,000 תורה זה מאברהם אבינו ועד קצת אחרי חורבן הבית, ו2,000 ימות המשיח, אומר רש"י, גם תורה וגם ימות המשיח. כן? זה לא שנגמר התורה ועכשיו מתחיל ימות המשיח. התורה היא כל הזמן. תורה, אבל הגר"א מפרש, והחזון שהולך בעקבותיו, לא. הגר"א אומר, מלכה ושריה בגויים אין תורה. בחורבן הבית הסתיים, אין תורה. 2,000 תורה ואין יותר. מה הכוונה אין יותר? אומר החזון שזה הכוונה. הכוונה היא, יש משהו בתורה שנחתם והסתיים. ועכשיו התפקיד שלנו הוא רק לפרש אותו. אין לנו כבר את המקום, אין לנו כבר את היכולת לחדש בגלל, למה? לא בגלל שאנחנו קטנים. ולא מבינים, ואין לנו את היכולת הטכנית לעשות את זה. כי זה לא התפקיד שלנו, וזה לא התפקיד שלנו, זה לא בסמכותנו. אם זה לא בסמכותנו, זה לא יעזור. גם אם אנחנו נגיד 1,000 פעמים ששלם שור תחת השור, הכוונה היא שתמיד משלמים שור תמורת שור, כי זה משנה לנו פשוטו של מקרא, זה לא רלוונטי. אין לך את התפקיד לעשות את זה, התפקיד שלך הוא לא לפרש את המקרא, נקודה. יש מישהו אחר שכבר עשה את זה לפניך, נתנו לו את התפקיד הזה וזהו. וזה 2,000 תורה, ורמזו על התנאים שכל האלפים דשם תופסים מעט משנים אחריהם. אז אני אגיד, אגב, אני חושב שזה, תבינו למה רב שטיין פישר קורא לחזון איש גדול האחרונים. כי זה באמת מבט, אתה לא יכול למצוא אותו באף אחרון לבוא ולהסתכל במבט על ההיסטוריה של כל התורה, ולבוא ולסרטט איך היא עובדת, ולבוא ולהגיד, יש קומה של מקרא שמסתיימת בזמן מסוים, ויש משנה שהיא הקומה שמעליה, ויש את התלמוד של קומה מעליה. דרך אגב, התנאים לא יכלו לעשות את התלמוד. הם לא יכלו, זה לא היה התפקיד שלהם. האמוראים לא יכולים לעשות את מה שאנחנו עושים. זה לא קשור, זה בכלל, אין פה בכלל היררכיה. יש פה תפקידים, יש פה קומות, ולכל אחד התפקיד שלך לעשות את הקומה הראשונה, התפקיד שלך זה הקומה השנייה, התפקיד שלך זה הקומה השלישית, התפקיד שלך זה הקומות מעל. זה לא תלוי בחוכמה ובבינה, בגדול. לא, זה לא יכול... הסדר הוא יפה מאוד, זה מאוד קשה, כשאתה פוגש עכשיו משנה, ואתה רואה איך המורים משנים אותה, זה סוטה מהאמת, כאילו, מה הפשט, אתה עושה את זה, זה לא בסמכות איתי, לא נוגע. כן, כן, אני חושב שזה ברור, שכדי להתווכח, קודם כל, אתה צריך סמכות. מה? 8 שורות החזון מקדיש לזה. לדבר הזה. 8 שורות, לרעיון הזה, איך שהתורה בנויה מתקופות, מהיסטוריה, זה לא סתם, זה לא מקרי, זה לא קשור בכלל לגדלות בתורה, ולגדלות זה קשור, אבל זה לא מה שקובע. זהו, בזאת סיימנו. תודה רבה.